כן, כן. בשערים, נכון? זה אומר ש... אני מקפיא, עשיתי פתיתות היינו מופעים, אני אדם צרמת? סופף עכשיו, מה הבא לצלור? רק לא לגעת, אני סלח לי, עוד רגע אני מפעיל פה את הכל. באמת? כן. אנחנו נמצאים... טוב, אני... וכל מה שכתוב על כל תחנה ותחיה וגם כל מיני היי אדוני, אם יקרך אבון בדבר הזה, אם השתכנעת וניגשת לעבודה אישה שתיים. כן, היא מתחילה בקסמים, וודו וודו, ושמואל אחד, שמואל אחד. והנה הוא מגיע, איש זקן וזועף, לבוש לבן, מופיע באוויר.